היי, אני אדל בספלוב, עבד עכשיו. ברוכים הבאים לצילומי השער שלי של פנאי פלוס. מה העניינים? בסדר, בסדר גמור. עכשיו הכל בסדר. היה שלושה חודשים קשים מאוד מאוד של ההיריון. הרגשתי שמשהו כאילו לא בסדר בגוף, משהו כאילו משתנה, החזה נורא גדל. ושאר נסענו לבית חולים פרטי ברוסיה, ישר עשיתי בדיקת דם, תוך 40 דקות מקבלים את התשובה. אחרי שגיליתי על ההיריון, היה לי שבוע שהייתי אמורה לנסוע למסיבת המוקות שלי, ובשבוע הזה גיליתי על אימטומה, זה קריש דם שנמצא ליד הילד, ליד הילדה. זה היה הריון בסיכון, לא נתנו לזה כאילו, אתה יודע, היה לזה כזה מין 50-50 כזה, וזה נורא נורא מפחיד. הדבר שאני הכי רציתי בעולם זה להקים משפחה. ופשוט הכל היה נורא בסימן שאלה, כי מה עכשיו, כאילו, מה, מאיפה בא קריש דם? כאילו, מה, למה? והטענה הזאת שאדל בספלו מורכזת על כל החתונות. המזל שלי בחיים זה שאני לא מתייחסת את הדברים האלה. פתאום החליטו לפתוח עליי איזה חרושת גועל שלא ראיתי. והכתבה של שהייתה שם על ההיריון שלי, שזה היה כביכול פרסום ראשון, זה היה יום לפני הבדיקה הכי חשובה שיש, לדעת אם הכל בסדר או לא. נורא נורא נפגעתי שדווקא כאילו ניסו להוציא משהו רע מכל העניין. למה לא לפרגן? אני בדיוק אחרי חתונה, אני אישה בהיריון. למה לנסות כאילו לעקוץ? ואתם יודעים שאתם לא בסדר, אתם יודעים ש... למה? עיניים שלי, את כל עולמי. למה לא הזמנת את אמא שלך ואחותך לחתונה? הייתה איזו כתבה שעוד פעם הם פתחו עליי. היה כתוב שם שהם לא הוזמנו לחתונה, אבל רגע, חברים, עצרו הכל, אני לא הוזמנתי לפני. הייתה לחתונה ברביעי לדצמבר של אחותי, ולא הוזמנתי. אם אמא באמת הייתה רוצה להשלים, היא לא הייתה הולכת ופותחת מול כל עם ישראל על הבת שלה וקוראת לה שקרנית. אתה יודע, אני מסתכלת על אמא נגיד של בעלי. היא הייתה הולכת בטלוויזיה ופותחת על הבן שלה, אלוהים, אתה מבין כאילו כמה זה הזיה בשבילי, כי אני כבר במשפחה ואני מבינה כמה זה נורא. לפני איזה כמה ימים קיבלתי הודעה מאחותי, שהיא פתאום התגעגעת אליי. את שוכחת שלפני שבוע פתחת עליי מול כל עם ישראל, ולפני חצי שנה פתחת עליי מול כל עם ישראל. לא יודעת מה הסרט שלכם לפתוח עליי, כשאתם יודעים שאני בהיריון, שיש הורמונים, שיש רגישות כזאת, אפשר היה לסתום את הפה ולא להתחיל לדבר. אבל להתווכח איתן, להתחיל לנסות להבין למה, לא מעניין אותי. כמה שיותר רחוק ממני שיהיו, שישארו איפה שהם, שיהיה להם רק טוב באמת, באמת, באמת. להתחיל לפתוח את הסיפור הזה, אני לא אפתח אותו לעולם מול כל עם ישראל, לא יקרה. עכשיו שאת רואה את העונה ה-VIP של האח הגדול, אפשר להגיד שזה עשה לך נזק כזה? אני לא מרגישה שזה עשה לי נזק, בכלל. אני לא יודעת מה היה שם, איזה מין התפרצות, תגובות נוראיות, לא סתם אמא שלך עזבה אותך, לא סתם את לבד, מגיע לך להיות ברחוב. שנאה, ממש שנאה, אבל אני אצלי את מתובדל, את חייבת להיכנס, לראות עכשיו רגע את כל העונה מההתחלה עד הסוף, ולהבין מה באמת, כאילו, כל כך היה קשה שם. אני רוצה להגיד לך שהתנהגתי בצורה הכי מושלמת שיש. זה סיפור בינך לבין אביבית, הסכסוך. סכסוך, איזה סכסוך, מותק, אני בחיים שלי חברה שלה, כאילו, אני חושבת שאנחנו באותו גיל, לא באותו, אישה בת 36, כאילו. אין לי איתה שום דבר, היא לא מעניינת אותי, היא ממש לא מעניינת אותי. היא לא חלק מהחיים שלא הייתה לפני ולא תהיה אחרי. אז רק תגידי לי שטוב לך. אין ריאליטי? לא כרגע. כרגע הריאליטי שלי זה להקים את החיים שלי ולעשות משפחה ובית ונסיכה קטנה שבדרך שלנו שאנחנו נורא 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 מחכים לה ונורא מתרגשים. בנקודה הזאת הדל של החיים מאושרת? מאוד. אני בנקודה שאני הכי מאושרת שהייתי כל ה-25 שנות חיי, באמת. רק תגידי לי שטוב לך, תגידי לי שטוב. תקחי אותי לאן שבא לך, תקחי אותי הכי רחוק.